אני רואה הרבה יותר את מה שקורה בחיים שלי. זאת אומרת, הרבה דברים אני רואה אותם כאילו בפעם הראשונה בתמונה. קודם באים החיים ואחר כך באה היצירה, והיצירה או התמונות באות מתוך החיים. קודם כל חיה ואחר כך מצלמת מתוך החיים, מתוך מה שאני רואה ומרגישה ומתרגשת. הבת שלי שאלה אותי, אמא, למה את לא מצלמת תמונות יפות? ואני אמרתי לה שבעיניי מה שאני מצלמת זה תמונות יפות, שגם הימים הקשים או הריבים או הכאב או הבכי או הגעגוע או הכעס, הכל יפה והכל אצלהם יפה ומעורר השראה. ואני חושבת שזה היה דווקא מסר חיובי, שככה הם גדלו. התמונות לא מבוימות, זאת אומרת, התמונות שאני נמצאת בהן, אני כן מודעת למצלמה ואיכשהו בעצם חיה מחדש רגעים. הרבה פעמים הייתי מכינה את הסט, מכינה תאורה, את הפלאשים, אבל מה שקרה בסופו של דבר מול המצלמה זה מה שקרה. אם רציתי לצלם רגע מאוד שקט, נגיד כמו התמונה אמבטיה, שחשבתי שזה יהיה רגע מאוד שקט ורגוע, ובעצם בסוף עדן בכה וצעק ורצה לצאת מהאמבטיה, אז היו הכנות והייתה מצלמה על חצובה ותכנונים בחלק מהתמונות, חלק הן מאוד ספונטניות ואינטואיטיביות, אבל בסופו של דבר מה שקורה מול המצלמה זה מה שקורה. Emmanuel is becoming beautiful, Emmanuel נהיית יפה, והתמונה הזאת הייתה כל כך שונה בשבילי. היא חזרה ממסיבה בבית ספר ועשו להם שם איפור, ואיך שהיא הסתכלה עליי, בעצם צילמתי את התמונה, ורק כשראיתי את התמונה אמרתי, טוב, משהו מתחיל להשתנות, ואולי הפרויקט הזה, השלב הזה, הפרק הזה בחיים של הילדים הגיע לסיומו באמת. ושלחתי לקרט את ה-JPEG ואמרתי לו, תראה את התמונה הזאת, אני חושבת שאני מוכנה לספר. צילום, כל אומנות, כל יצירה היא תמיד איזה סוג של תרפיה. זה שהיא סוג של תרפיה לא בהכרח עושה את העבודות מעניינות. זאת אומרת, הרבה רגעים וימים ושבועות שצילמתי היו מאוד מרפאים בשבילי. זה לא בהכרח אומר שהתמונות היו מעניינות. ככה שזה נכון שזה מתפקד בתור תרפיה, להסתכל על התמונות, להבין אותן, לשמור רגעים שלא יחזרו, הנחמה הזאת. שבשבילי התמונות החזקות הן התמונות שהן יוצאות מגדר האישי לאוניברסליות של אימהות, של ילדות, של החיבור החזק לילד, של המורכבות של להיות אימא, הטוב והרע, היפה והקשה. זה דבר מאוד אוניברסלי. נמצא בחיים של כולנו. כולנו היינו ילדים, חלקנו הורים, והאוניברסליות הזאת היא בעצם מה שעושה, אני חושבת, את התמונות יותר נוגעות להרבה אנשים. ההורים היום מצלמים המון וכל הזמן, הם מעלים את התמונות לפייסבוק ולאינסטגרם. העניין של לצלם ושהתמונות חשופות הוא פחות משמעותי, כי כל החברים שלהם באינטרנט עם תמונות וההורים מצלמים אותם כל הזמן. מה שכן שונה זה התוכן של התמונות, אבל איכשהו הם התרגלו לזה, ואיכשהו אני חושבת שהמסר בסופו של דבר שעבר אליהם זה שבאמת הכל הוא בסדר, שום דבר לא צריך להסתיר אותו, גם אם הוא לא כאילו במרכאות יפה. רגע קשה, רגע של ריב, אם צעקתי, אם יש לי אשמה, הכל זה בסדר, אפשר לדבר על הכל, אפשר לצלם את הכל. ואני חושבת שבסופו של דבר זה היה תהליך שעזר לילדים שלי להבין מי אני ומה אני חושבת על העולם. הרצון שלי לחלוק והרצון שלי לדיאלוג עם אמהות אחרות, וזה גם מאוד מאוד קירב אותם אליי. אני לא יודעת איך הם ירגישו שהם יהיו טינג'רס עכשיו, זה פשוט חלק מהבית ובאמת לא הדבר העיקרי.